מה מצב אנשים כאן סאט לברדר, והם אנחנו משחק GTV אונליין. היום אנחנו אני אגיד לכם את זה, אני פשוט באתי התעוררתי ופתאום זה מה שאנחנו עושים, אנחנו קונים זנטורנו, יאללה, הרכב הסופר הראשון שלנו. אבל באיזה צבע אני קורא? צבע שחור כזה? צבע בצהוב, בצהוב כמו למבורגיני. היי, יש לי 20,000 רק קטע, יאללה. אז יש לנו אוטו חדש, ונצטרך גם למכור עוד מכוניות כדי שיהיה לנו כסף לשפר אותו, או שנעשה משימות בשביל להשיג עוד כסף לשפר אותו, כי ממש אין לי כסף לשפר אותו. אוקיי, אז הסרטורנו הגיע, וואו, זה יפה, זה זנטורנו, וואו, וואי. טוב, אז אנחנו במוטשופ, בוא נראה מה אנחנו יכולים לשפר. הרוב זה ב-30% הנחה. איפה ה-30% הנחה פה? אין פה 30% נוהם. יאללה. אוקיי, אז נעבור לאתגר היומי. אני חושב שזה יהיה כל סרטון ככה, אם ימשיכו לשלוח לי את זה. אז ליאור מיינקראפט קול שלח לי, נראה אותך שורד בבסיס הצבאי 4 דקות בלי למות פעם אחת. אני נהנה לאתגר הזה, ובואו נראה אם נצליח לעשות אותו. I can see it, holy shit, we are on the way. בבסיס הצבאי רק מתחת, אבל אני נהנה לאתגר. holy shit, this is intense. טיפ, לא, אל תתחיל, לא נכנסנו. תתחיל. אוקיי, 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 אני צריך מקום מסתור, מקום מסתור, מקום מסתור. לחשוב מהר, לחשוב מהר, לחשוב מהר, לחשוב מהר, שיט. להיות 3.5 דקות. אימאלה, מה אני אעשה רגע? ויש גם טנקים, הולי שיט. הולי שיט. מותר סנקס, נכון? הוא לא אמר שלא. בוא נראה, אולי אני יכול להתחבק. יש לי רעיון אדיר, שיט! אין לי בולט רוף טיירס, נזכרתי. שיט! אופה, מה תעשה עכשיו, אה? 4 דקות, אה? 4 דקות, יאללה. אני בתוך הבסיס הצבאי, מה תעשה? ארץ, אני עכשיו בבסיס הצבאי, אז ליאור מיינקראפט קול, you are the man of the man. אני יכול לאבד אותם, איזה קטע. טאטאטאטה. יאבוש. נראה אם יעברו 4 דקות. נשארו עוד איזה 3 דקות ככה. עכשיו 2:50, שיט, ראו אותי. כאן מסוק בן ליאל. בוא לפה. ניסה כמו הרוח. אני אשא מהר כמו הרוח. כמו הרוח, הרוח נושבת בעיר הררה. מקנה תפוחי אדמה, ממה. רוח נושבת רילה, ללה. וליצחק אין ביצה, ללה. שיט. שיט, כמה זמן. נראה לי נמד עמוד, הולי שיט, הולי שיט, אין לו מיני. 2:13 נשארו לנו. שם בדיוק 2:50. שיט. לא, סחורה. שיט.
אוקיי, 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 שקט, שקט. מסוקי, מסוקי, בואי פה מסוקי. שיט, שתי מסוקי, שיט, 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 שיט. פאק, פאק. שיט, דד דריפט, שיט. אין לי גול לפרוף טייר ספיד, זו לי את הגלגל. שיט. אבל אני רוצה להיות באקשן, בוא נהיה באקשן. מוכנים? יש לנו דקה ומשהו במשרד. אולי שיט, עזבו אתכם. ביציאה הבאה? ביציאה הבאה נכנסים, יאללה. תכף אני עדיין מבסס צבאי, אז אני רוצה שיהיה לכם אקשן אז. אללה וואקבר! דקה אחרונה. ועשר שניות, יואו יואו יואו. אוקיי, לחשוב מהר, לחשוב מהר. אם אני רואה טנק הלך עליי, שנו. נראה לי זה טנק. נראה לי זה טנק, לא זה לא טנק, זה סתם שומר אפס. זה טנק? שיט, לא זה לא טנק. שיט, יוריד לי חיים, יוריד לי חיים, שיט, 54 שניות, 52, שיט, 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 שיט. פאק, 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 פאק. אל תמות, שים סנקס, שים בדי ארמר, שים הכל. שים סנקס, לא אמרת שאסור, אז מותר. בדי ארמר. יריד. וואי, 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 שיט, הוא עשה לי עוד פנצ'ור. פאק. כן, ביאל. איפה הטנקים? רגע, מה אני אומר איפה הטנקים? יש לי 27 שניות, נו. איפה הטנקים? כמו זה טמבל. רגע, רגע, רגע. רגע. פאק, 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 פאק. עוד לי שיט כל הגגנים שהם פוצ'רים. פאק, עכשיו יש כאן טנקים. שיט, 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 10 שניות, 10 שניות, 10... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. הצלחנו! נתתי טיימר, שומעים את הטיימר, טיימר אמר שזהו. טוב, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, ואף אחד לא יגיד לנו שאסור. לא יש כאן מטוס. הופה, כן. מטוס. הופה, בוא נברח בסטייל. בסטייליסט. סטייליסט. כנס, כנס. כנס, כנס. כנס, כנס. כנס! למה זה לא נכנס? כנס, נו כבר, ותירה בכולם. תירה בהם, תירה. תירה, לא, אוקיי, יפה. ואיפה יש כאן כאן? שיט. שיט. שיט, עכשיו יבוא אליי מטוס, נכון? זה להתחמק גם אליו. תברח, תברח, שלא יחזור. תברח, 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 תברח. האם אנחנו יכולים לעשות את זה? שיט, אני עולה בעשן, אני עולה בעשן, אה? איזה הופעה פה. סגל, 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 סגל משהו, סגל. סתכל, סתכל, סתכל. על הצד, על הצד, סתכל. עושה להם כאן מופע של חיל האוויר. לא! לא! טוב, אז אנשים, אנחנו כאן, מזנטונו שלנו, טיפה שיניתי את הצבע כי... לא יודע, לא יודע. עשיתי את האפגרידס, כמעט הכל משופר. נראה לי, לא שמתי לברקסים. יש לנו כאן את גים גיימינג, שרושם, יש לי עוד אתגר בשבילך. בגלל זה שזה נכשל, אתה צריך רק חבר אחד, מותר... אתה צריך רק חבר אחד, מותר לקחת סנקס עם חמש כוכבים לשדוד, אם יש לו טעות כתיב. זה לא נורא, לשדוד חמש חנויות באותו משוריין שזה הקרומה ולצנוח למאונט שיל יד. אז בואו נעשה את האתגר הזה. אוקיי, אז אנחנו כאן עם בוגוטה שיש לו קרומה, אז בואו נתחיל את הצ'אלנג'. בואו כבר יש לנו משטרה. טוב, בוא נתחיל, אתה תהיה הנהג, אני אהיה השודד. אתה לזאתי. אני כל הזמן שודד את החנות הזו. יאללה, סע לזאתי. אנחנו צריכים לשדוד חמש חנויות, ואז לברוח. יאללה. אוקיי, אנחנו גם בחנות. תעצור, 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 אני אשדוד מהר. תעצור אבל! תעצור! יופי. לא, נו, אבל אין לנו זמן. שלום, שלום, הודים. שאני גזען או משהו. נו כבר, שדוד מהר, שדוד מהר. יאללה, רמה 39. כסף, כסף, כסף? יש, כסף. 1200, נו. כבר יורה לו בכל כאן. יאללה, סע, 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 סע. טוב, אני אשים לך עוד לוקיישן רגע. מה זה, הרבה יותר קל כשאני לא נוסע. סע לי זאתי. ואנחנו כבר בחנות 2. זה הולך ממש טוב, אבל סל החנות, נו. סל החנות. סל החנות. אסור לנו למות. טוב.
ים השיבולים שמסביב. אז אני אתן לך חצי ממה שאני מרוויח. לאות הכרת תודה. יאללה, סע. הנה החנות שנכשלנו בה. עצור, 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 עצור. עצור. יופי בוגו אתה, נו. שלום. למקרה שלא תוציא עליי אקדח. מישהו מתקרב לדלת, מישהו מתקרב לדלת, בוגודה. יש שם מישהו ליד הדלת. טוב, אני יוצא, אני יוצא, אני יוצא. אוקיי, אוקיי, אני מגיע, אני מגיע. למה נורא את הסוואט הזה? הוא יכול להרוג אותי, סע, סע, סע. אוקיי, אנחנו כבר בחנות הרביעית. אנחנו בחנות הרביעית. אוקיי, דרגנו אותו. קח את זה, קח כסף. מהר, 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 מהר. אוקיי, אוקיי, אוקיי. נו, למה אני כל הזמן נתקע כאן? אני לא מבין. אוקיי, הנה. כסף? איפה הכסף? לא נכון. אני לא יכול לזוז! סע קדימה. לא, לא, הנה. סע. יאללה, חנות אחרונה, חנות אחרונה. כן, אנחנו חנות חמישית. אוקיי. מה, לא סגרתי את הדלת? מצטער, פשוט נולדתי באוטובוס, אתה מבין? טוב, ניקח את הכסף. איפה הכסף? איפה הכסף? נפלתי אותו. אוקיי, סע לאיירפורט. אוקיי. אוקיי, סע לכאן. סע לאיירפורט, סע לאיירפורט. תאמין לי. תאמין לי, סע לאיירפורט, תאמין לי. אני יודע מה אני עושה, זה חלק מהאתגר. טוב, נביא לך חמיש... לא, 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 לא. בלי... מוכן? שלוש, שתיים, אחת, קפוץ! אוקיי, אנשים, עד פה הסרטון שלי, מקווה שנהנתם. תעשו לייק לסרטון אם אהבתם אותו. סאבסקרייב חדשים ועדיין עושים סאבסקרייב. תשלחו לי עוד אתגרים, אני אוהב את הדבר הזה. ואנחנו נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.